שלום לכולם, אנחנו נדבר על משכורות עכשיו. יהיו כאן איזה 4-5 סרטונים שמדגימים על תוכנת ההדגמה של טריו, של חברת עוקץ, ובצמוד לנתונים של פרויקט שמחת בית השואבה, כפי שקיבלו התלמידים לביצוע. אז בואו נראה איך עושים את זה. הדבר הראשון, הגדרות חברה ראשוניות. יש לנו קודם כל בפרויקט את הפרטים של החברה, את השם שלה, ח"פ, תיק ניכויים, כל מיני פרטים. אנחנו צריכים שזה יעבור לתוכנה ולהזין את תוכנת הטריו בפרטים של החברה הזאת. בשלב הבא, פתיחת עובדים, עריכת משכורות וכו'. אוקיי? ואלו הם המשימות. פתיחת חברה והגדרות, הגדרות לקופות גמל ושעות נוספות, הקמת כל העובדים ועריכת שכר. אנחנו כרגע פותחים את החברה ואת הגדרות. פתחנו את תוכנת טריו, מי שזוכר, דאבל קליק על סמל הטריו במחשב. פה אני רוצה להציג לכם משהו בתוכנה. כמו בכל תוכנה חלונאית, יש לכם פה מצד ימין למעלה את כל התפריטים, הם רחבים מאוד, מקיפים מאוד, קובץ, עריכה, עובד, חישוב וכו' וכו'. יש פה בעצם לא מעט דברים, אנחנו ברובם לא נשתמש לצורך התרגול ולצורך הקורס המעשי, אלא רק מה שאנחנו צריכים. למעשה רוב מה שאנחנו נשתמש בו זה עובד עם הלחצנים שיש כאן, החל מהלחצן הראשון מצד שמאל, ובאופן סודר ממש לפי סדר הפעילות משמאל לימין. אנחנו תכף נעבור עליהם ונבין מה עושים עם זה. הדבר הבא זה שיש לנו עוד איזה 2-3 דברים שהם בתוך התפריטים, שאותם אנחנו גם כן נצטרך ככה לבחון ולראות, כי יכול להיות שאנחנו נצטרך להגדיר שם איזה 2-3 דברים. בסדר? כשאנחנו מסתכלים על הלחצנים כאן מצד שמאל, לחצני הפעילות, אנחנו מתחילים מהלחצן הראשון, שהוא בעצם הקמת עובד חדש, ואחר כך הלחצן שלידו זה עדכון פרטים לעובד חדש, והדברים הבאים יהיו כבר עריכת המשכורת, חישוב השכר, ממש לחצן ליד לחצן. גם כל פעם שאתם עומדים על לחצן כזה, אז אנחנו גם בדרך כלל נראה כיתוב שמראה לי מה עושה הלחצן. אוקיי? לגבי דברים שהם באמת 2 דברים מיוחדים שאני מחפש פה בהגדרות, זה נמצא או בהגדרות או בחברה, באחד התפריטים, תכף נראה, הגדרות של שעות נוספות ושל קופות גמל ופנסיה לפי הצורך. אוקיי? אתם רואים, תפריטים מלאים בהרבה דברים. כל הפעולות שאנחנו יכולים לעשות פה עם הלחצנים כמובן מופיעים פה. הלחצנים הם רק קיצורי דרך. אתם רואים שבתפריט חברה היה לנו כמה דברים. אנחנו נכנסים לפרטי חברה, זה הדבר הראשון. אוקיי? לפי הנתונים של הפרויקט שלנו, חברת שמחת בית השואבה, מים לחיים, רחוב הנביאים 9 חיפה, את כל זה אנחנו ממלאים כאן. שימו לב שכשאנחנו ממלאים בתפריט חברה, הגדרות חברה, אנחנו מסתכלים על התוכנה הזאת, יש לנו לשוניות, אתם רואים נתוני החברה, כתובת, אחוזים, סטטיסטיקה, הגדרות בנקים. אנחנו ממש לא צריכים כרגע את הכל, אנחנו במסגרת הקורס עושים משהו שהוא מאוד מצומצם. אוקיי? אז שם החברה שלנו, מספר תיק ניכויים, כפי שניתן לנו בפרטים, זה אותו מספר גם לביטוח לאומי, רק בתוספת 2 אפסים. אתם רואים, זה התיק ניכויים. אני יכול לעשות העתק הדבק אם יש לי את זה בקובץ אקסלי. מספר תיק במס הכנסה זה בעצם מספר הח"פ שלנו, או העוסק המורשה. אוקיי? אל תתבלבלו בין שניהם. זהו בגדול. מה עוד יש לנו כאן? אנחנו מתכוונים לדווח חודשי. למעשה אני פה לא נוגע בשום דבר, ממש כמה שפחות לגעת. אוקיי? אני עובר על הלשוניות פה, אתם רואים נתוני חברה, כתובת, פרטי איש הקשר, שם, רחוב, טלפון,
כל מה שאתם רוצים, בסדר? לא כזה מסובך. כל הפרטים כמופיע בפרויקט, ואם אנחנו מדברים מציאותית, אז אני מניח שאתם תדעו באיזה מקום אתם עובדים ומה הכתובת של אותו מקום וכו'. אוקיי, פקס, טלפון, כל מה שצריך. יש פה כל מיני דברים שונים, אני ממש לא רוצה להיכנס לזה כרגע. הגדרות הבנקים של החברה, מספר הבנק, סניף, אוקיי? יש לנו בדרך כלל את הנתונים האלה. גם בפרויקט זה מופיע, אולי לא בדף הזה, אלא באחד הדפים האחרים בפרויקט. אוקיי? הלאה. אתם רואים, מצאתי את זה בדף הזה, להלן פרטי הבנק. ואני ממלא כאן בדיוק לפי פרטי הבנק של החברה. אוקיי? מספר הסניף, חשבון, שם הבנק, אם אני רוצה, כתובת וכו'. יש דברים שאני לא נוגע בהם, כמו קוד לקופות גמל, קוד מס"ב. אתם רואים, אני ממש לא נוגע בדברים האלה. אנחנו עושים את הבסיס של הבסיס, הגדרות ראשוניות, רק הפרטים הכלליים של החברה. אוקיי, אז מה היה לנו שם? נתוני החברה, מה עוד יש לנו פה? מספר זיהוי, אין פה שום דבר שאני נוגע בו. אוקיי? אחד הדברים שאנחנו תמיד נתקל בהם, ברגע שאנחנו רוצים לסיים משהו וללחוץ פה על ה-X ולצאת, פה, סליחה, בצד ימין, אנחנו תמיד נתקל בהודעה הזאת, פרטי החברה, שמחת בית השואבה, השתנה ולא נשמר, האם לשמור? כמובן בהתאם לנושא, אם זה בערכת שכר, אז יהיה לכם פרטי השכר שהשתנו וכו'. כמובן לאשר, כי אחרת אתם תאבדו את כל מה שעשיתם. אוקיי? אז אלה היו ההגדרות הראשוניות, הפשוטות ביותר, וזהו זה.